מוליכות חשמלית, EC, Electric Conductivity, אחד המדדים החשובים בהידרופוניקה. מדד המוליכות החשמלית הוא למעשה נותן לי חיווי לכמות הדשן שיש לי במים. הוא משמש לי כמעין מד דשן. מוליכות חשמלית היא יכולת המים להעביר זרם חשמלי, והיכולת הזו היא תלויה בכמות היונים שנמצאים לי במים. אם אני אבדוק יכולת כזו במים מזוקקים, אני אראה שמים מזוקקים כמעט ולא מעבירים לי חשמל, כי אין בהם הרבה יונים. לעומת זאת, אם אני אקח מי ים שמלאים ביונים, מלאים במלחים, אני אראה שהמוליכות החשמלית עוברת ביתר קלות שם. יש לי זרם חזק יותר שעובר. גם פה אני למעשה משתמש בדשנים שהם דשנים מינרליים, שהם דשנים שמבוססים על מלחים שמתפרקים ליונים. כאשר אני מוסיף דשן לתמיסה, המוליכות החשמלית שלי תעלה. וכך אני יכול לדעת שיש לי מספיק דשן. יש לי דרכים שונות ומשונות לבדוק דשנים, אבל אם אני אחלק את זה לשתיים, זה יהיה דרך שבודק את כל רכיב ורכיב שיש לי בדשן, לדוגמה עם דשן שיש לי בו N, P ו-K, חנקן, זרחן ואשלגן, אני אקח ערכת בדיקה שבודקת לי כל אחד מהם בנפרד. זה מאוד מסורבל עד בלתי אפשרי בבית. הדרך השנייה היא לקחת דשן שאנחנו כבר עשינו, ואנחנו יודעים מה היחסים בין האלמנטים השונים, לדוגמה ה-NP וה-K. ניקח את דשן ליבינגרין, שהיחסים ביניהם זה 4, 2.5, 6. אני יודע יש שם כמובן גם מיקרו-אלמנטים ועוד הרבה מאוד אלמנטים שונים שעוזרים לגידול של הצמח. אני יודע שהדשן הזה הוא דשן קול, שאני יכול לגדל איתו את הצמח משלב השתיל עד שלב בוגר. ואז כל מה שאני צריך לעשות זה לא לבדוק כל אחד מהאלמנטים, מספיק שאני אבדוק את המוליכות החשמלית, את הכמות הכללית של היונים. כי את היחסים ביניהם אני כבר יודע שהם תקינים. הדבר היחיד שאני צריך לעשות זה כל תקופה לרענן את המים, להחליף את המים, כי עם הזמן נצברים לי שם יונים שונים ומשונים מהגידולים הקודמים, ואז בעצם היחסים מתערערים לי של הדשן. אז מוליכות החשמלית היא הדרך שלי לבדוק את כמות הדשן במים. היא נמדדת בעזרת מד מוליכות דיגיטלי. פה אני לא יכול להשתמש במדים או ערכות בדיקה כימיות. היחידות מידה שבה אנחנו בודקים מוליכות חשמלית זה מיקרו סימנס. ואם אני לוקח לדוגמה מים שמגיעים לברז שהם מותפלים, ואני אבדוק אותם, יהיה לי סביב ה-400 מיקרוסימנס. ואם אני אקח מים שהם לא מותפלים, שעדיין יש בהם הרבה מינרלים שלא הוצאו בסינון של ההתפלה, יהיה לי 800 מיקרוסימנס. אם אני אקח מים שעברו אוסמוזה הפוכה, מים שעברו פילטרציה חזקה מאוד, ואני אבדוק אותם, המוליכות שלהם תהיה נמוכה מאוד. ממש עשרות בודדות, וזהו. כי אין בהם כמעט יונים. אז המדד הזה הוא מאוד מאוד קריטי לנו, כדי שנוכל לשים את הדשן בצורה תקינה. אם אני לוקח ככלל אצבע, ואני אגע בזה בהרחבה בהמשך, אני תמיד יוסיף יחידות מידה של מיקרו סימנס לתמיסה, כדי שאני אוכל לדעת שאני מגדל בצורה תקינה. לדוגמה, אם המים בברז הם 800 מיקרו סימנס, ואני רוצה לגדל צמח שהוא צמח נגיד כמו חסה, שהוא לא דורש המון דשן, אני אוסיף כ-1200 או 1500 מיקרוסימנס. אני אגיע לסביב ה-2000 בסופו של דבר. הדרך לעשות את זה אני אדגים יותר מאוחר בצורה תכלסית, אבל למעשה זה אני שופך דשן, מערבב טיפה ומודד את ה-EC. ה-EC, השינוי שלו הוא מיידי. אז זו דוגמה מאוד קצרה ופשוטה, כיצד אני משתמש ב-EC כדי לאזן את הדשן.